קול? כן. טוב, אז הרעיון שאני רוצה להראות לכם שני דברים. איך אני עושה גריד ואיך אני מוסיף מידע. בסדר? אז לעשות גריד זה יחסית די פשוט. יש לי את המפה שלי, אני אפילו לא הולך להוריד שכבות. אני בעצם הולך באנליסיס לטולס וכותב generate tessellation. ככה זה נקרא, הלוואי וזה היה נקרא generate grid, אבל לא, זה נקרא ככה. מה אני יכול בעזרת ה-generate tessellation הזה? אני יכול להחליט על צורה, בין אם זה square וכל דיימונד וכל הצורות האחרות. בואו נלך על הפשוט ביותר square. אני נותן לו אזור שאני רוצה לעשות בו את הגריד. generate tessellation, ככה קוראים לזה. ואז אני מחליט בעצם כמה אני רוצה את הגודל של הגריד. שימו לב, יש לי סקוואר קילומטר, בואו נתחיל בקילומטר אחד ונראה מה זה עושה לי. בדרך כלל חשוב לשנות גם את הרפרנס ל-current map, המפה הנוכחית. אני לוחץ run, אני רואה את הגריד שהוא יצר לי, אני לא אוהב את הגריד שהוא יצר לי, הוא יצר לי אותו גדול יותר מדי. אני עושה 0.1, אני מריץ אותו עוד פעם. יש לי עכשיו בעצם את הגריד שלי. אני לרוב מעדיף לשנות את החלק הפנימי של הגריד, שאני אראה אותו. כל זה היה רק לעזר. הפקודה הבאה היא הפקודה המעניינת, אוקיי? תנסו, המלצה שלי, שתבינו כל הפקודות המהירות פה, תבינו אותן. בסדר? הם לא סתם, יש הרבה יותר פקודות ב-ArcGIS, אבל אלה הבסיס של הבסיס. אוקיי, מה שאנחנו רוצים לעבוד זה עם Enrich Data. אני לוחץ על Enrich Data, והוא שואל אותי, איזה בעצם שכבה אני רוצה שהוא ימלא אותה, ועוד מעט אני אסביר מה זה ימלא, ועוד מעט אני אכנס לנתונים. עכשיו, אני יצרתי גריד, אבל זה יכול להיות השכונות, הקומונות, החלוקה שלכם, כל דבר שהוא פוליגוני, אני יכול להכניס לבפנים. ואז אני רוצה להוסיף מידע. זה בישראל, אוקיי? על ה-population, על ה-income, household, spending. לרוב הערים שלכם זה יש 80 מאפיינים, 160, כאילו כמויות מטורפות, בסדר? זה מאפיינים ש-ArcGIS מייצר. אוקיי? ולכן הם זמינים. מה שאתם כן תראו שלפעמים, זה מה שאמרתי מקודם, ב-ArcGIS Pro, זה לא בטוח יעבוד לכם. אבל אם זה לא עובד, תעשו את אותם פעולות ב-ArcGIS Online. אז דבר נוסף זה, אל תעשו ישר על כל העיר, כן? כן, עוד מעט אני אראה... זה יקרוס לכם. לא, גם כל הנושא של קרדיטים, כי יש פה עניין של קרדיטים. אז בואו נעשה spending, לדוגמה. הנה, עכשיו הוא נותן... נכון, את בסנטיאגו הבאת את העניין של כוח קנייה. מאיפה? כוח קנייה לאדם, מאיפה? כן, יש. אז... יש. כן, לא ככה, אבל זה הסוג של הנתונים, קצת כזה רגע שנייה, איך אני... הוא מגיע בטבלה ואי אפשר לתת צבעים. לא. אבל זה אותו, בעצם יש מאחור, כמו הסדרת נתונים כאן, עכשיו כבר תוכלי לגעת בזה יותר בקנה מידה וכאלה, אם זה ה... אוקיי, אני הולך על total population, סתם לדוגמה, אוקיי? אני לוחץ על total population ואני מכניס אותו. בסדר. הדבר הבא שחשוב לי לעשות זה estimate credit. אני לוחץ על זה. למה? כי זה עולה לי קרדיטים. הדבר הזה יעלה לי 1.82 קרדיטים. מאוד מהר אתם תשלחו מייל לאביבה שתגדיל לכם את כמות הקרדיטים. בסדר? כי יש לכם איזה 20. אתם לוחצים על זה וכתוב כרגע, זה עולה לך 1.82 קרדיטס, available credits. זה לא הרבה. זה לא הרבה. גם עליי היא נותנת בקטנה, אז אני צריך לסיים. אז זה בסדר לבקש כמה פעמים. לא, מקבלים. לא, בסוף.
לא, זה עולה, כדרך אגב, לאקדמיה שנייה, הם לאקדמיה מקבלים שק של קרדיטים. אבל מה זה שומרים עליהם קרוב? יש סיפור על זה דוקטורנט בטכניון שעשה איזה אטלס עולמי, תחנת הטכניון הוא קפיטליסט. לא, גם כדרך אגב, יש למשל כל הנושא של תנועה, אם אני נותן תחנות אוטובוס ומבני ציבור, ואני רוצה את המרחקים השונים ביניהם ואת הדרכים הכי קצרות, זה גם עולה קרדיטים. אז אם אתה עושה את זה מורכב, בטעות ככה שרפתי 1,000 קרדיטים. בסדר? לאף אחד לא היה אכפת. לא, אבל זה, קודם כל, תשתמשו בזה, זה מדהים שיש לנו את זה. אני אגיד עכשיו שאנחנו יוצאים כאילו, שאנחנו בעצמאות ויש לנו, ואנחנו משלמים על זה, זה ים כסף. כאילו, אז... כן, אתה קונה איזה 1,000 קרדיטים, אני לא זוכר, אבל זה בכפולות של 1,000. לא מלא כסף, כאילו. זה באמת, היא סופר סופר יקרה. במקום אחר אריאל מלמד את ה-QGIS, זה נושא יש סדרת הקלטות של אריאל ב-QGIS, אתם מוזמנים. כדרך אגב, כל התלת מימד ולהוריד מ-OSM הוא הרבה יותר קל ב-QGIS. אבל זה... מה זה באמת של האפליקציה? אופן סורס ולא אופן סורס. רגע, מה זה אופן סורס? מה כל הרעיון של... רגע, אני מקליט את הסרט, מה נכון, זה? אנחנו הם התקעו שם. טוב, הרצתי את הפקודה, רן. יצא לי Generate Tesla Enrich, בסדר? אני לא רואה כלום. למה? כי לא שיניתי את ההגדרות. בדיוק. ואז אני הולך בעצם סימבולוגי. בסימבולוגי, הרי יש לי, אני רוצה להראות בעצם מאפיינים, graduate color, הוא אוטומטית בוחר לי פילד, לפילד הרי לא רלוונטי, ואני רוצה בעצם total population. אני לוחץ על ה-total population, ואני רואה בעצם עכשיו. כרגע מדובר רק בשני classes. מה יצא לנו? פאקמן. אוקיי? ובואו ניקח את ה... אמרנו על צבעים. אני יכול להחליט את הכמות. עכשיו, בעצם זה מראה לי מפה של הצפיפות. גם את כל הדבר הזה, אני יכול להראות אחרי זה שקפויות ולראות את השקפויות, כל מיני דברים כאלה, ולשחק עם זה. יש לי המון נתונים, ואני יכול גם לעשות הצלבות, זה על גבי זה, ואז מה נוצר לי. אז זה אחד הכלים שיש לנו, יש את כל השכבות האלה שמחזיקים ArcGIS, ואני מושך אותם, אבל כדי למשוך אותם אני צריך לתת לו איזה פוליגונים שלתוכו הוא בעצם יכניס את הדאטה. כדרך אגב, את הריבועים האלה אני יכול גם להפוך לנקודות. נקודות, אני עושה על סנטרואיד. אי אפשר את הדאטה זה כל פעם שאני מעביר אותו, אם אני לוקח את הדבר הזה, עושה לו סנטרואיד, לנקודות, הדאטה עובר לנקודה. ואז אני עושה לפי גודל נקודה. כן. לא, ואז זה לפי גודל. אני קובע את הגדלים שלה. אז לצורך העניין, נגיד בפרויקט שלי, אני רוצה לעשות באיזה מחוזות יש יותר הצפות. סתם לצורך העניין. אז אני מסמן כאילו באותה מידה כמו שאתה עשית את הגריד, אני מסמן את המחוזות אצלי? אתה יכול, כן, במקום גריד, אתה עושה עם מחוזות. חד משמעי. send לי located feature as point line. וגם הבאפר. באפר אתם יודעים בעצם להשתמש את הדבר הזה. אז תשתמשו גם בבאפרים למיניהם. יש לי feature to point. בואו נראה אם הוא יעשה לי את זה. בואו נריץ. כן, יריץ לי את הדבר הזה. עכשיו את זה אני סוגר. ויש לי פה, אני רוצה סימבולוגי. unique value, לא, אני לא רוצה, לא, אבל זה לפי color, אני לא רוצה לפי color, כן, אני רוצה לפי גודל, הנה. ואז יש לי לפי גודל, ואני רוצה לפי הפילד של total population, ומקסימום סייז, אני נגיד עושה לו 1. אני מקטין את זה עוד ל-0.2. אבל בטבלה הוא כאילו מסתכל על כל נקודה לפי הכמות שיש בה,
תפתח זה את ה-attribute יחסי. table, זה בעצם הכל אותו attribute table, האופן שזה פשוט... אוקיי. ועוד משהו שבעצם כל דבר כזה, כל שכבה כזאת, היא מלאה בעוד הרבה נתונים שאפשר גם להתחיל לבודד את זה בשכבות ולראות רק את המעל גודל מסוים, אוקיי? לא חייבים כל הזמן לראות הכל, אז אפשר רק מעל גודל מסוים, ואז זה עוד שכבה. לא, עושה לי צרות, רגע. טוב, attribute table שלי רגע נעלם, אז נוותר. אבל בעיקרון, גם כשאני לוחץ על נקודה, בעצם יש לי את הפופוליישן פה. פה זה 1004, ואם אני אלך על אחד אחר, יש לי 2900. הגודל אני קובע, זה לא כאילו הגודל לפי... כי כל הזמן את היחסיות אני קובע את הגודל שלו. אבל כל נקודה כזאת היא מכילה את המידע. בסדר? וגם אני יכול לשחק עם זה גרפית, אני יכול לעשות את העיגול הגדל, ואני יכול עיגול קבוע, ואני יכול לעשות את המשחקים האלה, ואני יכול לעשות טבעת ריקה. את כל הדברים, גם שראיתם את ה-20 ערים אמריקאיות, אפשר די בקלות לעשות את זה פה, אבל זה משחק פרופר גרפי. שימו לב שיש איזשהו שלב שכבר יצרתם הרבה מאוד נתונים, שהם בעצמם